האחיין שלי בנץ עונה 3 סוף כל סוף יצא. לאחר שנה שלמה שחיכינו לזה, היא סוף כל סוף יצאה. בשביל שלא תצטרכו לצפות בכל האחיין שלי בנץ עונה 1 ו-2, 14 שעות בסך הכל. כן, ספרתי, תבדקו אותי, זה 14 שעות. למרות שכבר חלף שבוע ויצאו 5 פרקים, אבל עדיין. ותישארו לסוף בשביל לדעת למה אני די בטוח שזו העונה האחרונה של האחיין שלי בנץ. ובכן, בואו נתחיל בהתחלה של הסוף. רוצים לזכור את כל המחלקה הסודית של המשטרה, אבל הם הולכים לבקשה האחרונה שלהם להשתלט על הבגרנית. הם משתלטים על הבית ספר ולוקחים את בנץ בשבי. בזמן הזה, הכוחות של ורד מתחילים להשפיע עליה כי היא קיבלה את הדם של בנץ. היא בורחת מבית החולים בעזרת הכוחות שלה ומגיעה לבגרנית, ועוצרת את המבצע של המחלקה הסודית בשידור החי. והיא גם מגלה שגרי נהיה המנהל של הבית ספר. כי על פי החוק, המנהל של הבית ספר הכי קרוב נהיה המנהל של הבית ספר. אבל בתוך כל התעמולה הזאת, גרי לוקח את בנץ לחדר שקט ומשחרר אותו, על מנת שיוביל אותו לגנום, וישר לפולי, אח של חזי ודוד של בנץ. ולמי ששכח כמוני, אז הוא בכלא עוד מיון סוף עונה ראשונה. והוא מגלה לבנץ שאמא שלו היא בת אנוש. בנץ מתעצבן על אבא שלו, ששיקר לו על כך שאמא שלו היא גרי. הנה לכם תמונה של גרית. הכי מזעזע. בכל מקרה, בנץ מתעצבן על חזי, וחזי מתעצבן על פולי. הוא בא לבקר אותו, אבל נכלל בכלא במקומו. ועוד אנחנו מבינים שגרי עושה עסקה עם השטן, אבל זה כבר בעונה 3. ובכן, זה היה קצת ארוך מדי, אז הנה לכם ממש בקצורן. שימו לי טיימר, וכמו שאומרים הלועזים, גו! 3, 2, 1, גו! ורד שד, פולי, השטן, חזי בכלא, זהו. כן, זה היה ממש מהיר. אז למי שנשאר לסוף, כמו שהבטחתי, למה אני די בטוח שזאת תהיה העונה האחרונה של האחיין שלי בנץ. האחיין שלי בנץ התחיל כשבנץ היה בכיתה י', העונה השנייה הייתה כשהוא היה בי"א, העונה השלישית בי"ב, ופשוט לא תהיה העונה הרביעית כי בנץ יסיים את הבית ספר בעונה הקרובה, וזה גם למה היא תהיה הכי טובה. אבל יכול להיות שאני עובד עליכם, כי היה איזה סרטון שבו אמרו שהאחיין שלי בנץ מוארך לעוד 3 עונות קדימה, או שהם אמרו את האמת, או שהם התבלבלו ובסך הכל ל3 עונות. אני לא בטוח בזה, ויכול להיות שמזבזתי לכם את הזמן, אבל תודה רבה לצפייה וביי.